במצעד שהיווה את גולת הכותרת של יום העצמאות הופיע צה"ל על חילותיו וחטיבותיו השונות באצטדיון הלאומי בירושלים שנחנך בהזדמנות זו. נשיא המדינה דוקטור חיים ויצמן מסר את דגל צה"ל לרמטכ"ל יגאל ידיד. זו הייתה גם הפעם הראשונה שבשמי הבירה ציירו מטוסי קרב של חיל האוויר. הפעם הראשונה שהטנקים הכבדים של חיל הסריון שעטו ברחובותיה.